כתוב בגמרא, משנכנס אדר מרבים בשמחה. אז שמעתי פעם מאבא שלי, מה פירוש משנכנס אדר? באדר מרבים בשמחה, מה זה משנכנס? אז הוא אומר, אין הכוונה בראש חודש אדר, אלא אפשר לומר כבר מהמולד. המולד שכבר יש את הסימן לתחילת ראש חודש אדר, כבר מרבים בשמחה. אבל הוא אמר, הפירוש הוא לא ככה, הפירוש הוא, משבת מברכים של אדר כבר מרבים בשמחה. אז למה ככה מוסיפים על השמחה? כיוון שיש כל כך הרבה פעמים שחכמנו מצווים על השמחה, שתסתכל על העולם בעין טובה, תראה כמה טוב השם, אל תהיה חמוץ. אתה שותה כוס מים, תתלהב, אתה יודע איזה מתנה קיבלת? כוס מים. לא מדבר איתך על כוס חלב, שזה בכלל. כן? כשאתה אוכל לחם, פרוסה, תגיד תודה, ברוך אתה השם, אל תיקח את זה כמובן מאליו. שום דבר, אפילו לא בוטנים, בוטן אחד קטן, סום סום אחד אתה לא אוכל אותו סתם. על סום סום אחד אתה מתבונה לרגע, אתה אומר, וואלה, איזה טוב השם. ועדיין אתה נושם, אתה אומר, אתה צריך להיות תמיד, זה מה שדוד המלך אומר, באשרי יושבי ביתך. בכל יום עבר חקה. בכל יום אני אגיד לך תודה רבה. אני אברך אותך, והלל שמך לעולם ועד. כמה שאתה גדול השם, גדול השם, מעולן מאוד, גדולתו אין חקר. זה, ומי שאומר את אשרי יושבי ביתך, כתוב שלוש פעמים ביום, מובטח לו שהוא בן עולם הבא. למה? אם אתה חי בתחושה הזאת של איזה טוב השם, אתה שמח, אתה לא מתמרמר על כל צעד ושעל, לא רק בדברים הקטנים, גם בדברים הגדולים. אתה בן העולם הבא. מי לא רוצה להיות בן העולם הבא? כולם רוצים, נכון? בטוח, אין ספק. אז יאללה, תהיו בשמחה. לא רק מי שנכנס לאדר, עד שנה הבאה באדר, כן? ברור.